אבל יש הסיבה העיקרית שאנחנו נמצאים פה. אהלן חברים, אנחנו כאן בבר אילן, במחאה על זה שיש פה סטודנטית תומכת טרור, ללמוד עם תומכי טרור, ביאן מסראווה, תומכת טרור, שגרה בגבעת שמואל, ובלי בושה כותבת פוסטים בעד המחבל מבני ברק, גרה מחבלים שהם מג'נין, וכותבת אלוהים ירחם על השהידים, נבלה, תומכת טרור. חברים בבר אילן, מפגינים נגד העובדה שיש פה סטודנטים תומכת טרור בתוך האוניברסיטה, והנהלה מסרבת להעיף אותם מפה. בושה וחרפה. זה לא מחאה של החברים שנמצאים כאן. לא ייתכן שתומכי טרור ילמדו כאן. חברים, נשתף את הלייב הזה. בבר אילן יש סטודנטית תומכת טרור. בושה וחרפה. ביזיון, בושה. תשקפו את הלייב הזה. מחבל רצח חמישה אזרחים בבני ברק, והיא כותבת פוסט מעניינת את השהידים. נראה לכם הגיוני הדבר הזה? והנהלה סותמת את הפה. הנהלה פחדנית, הנהלה רופסת, שרוצה שקט. אנחנו לא רוצים שקט. ברגע שיש שקט, תהיה פה פיגוע גם בתוך האוניברסיטה. אנחנו כולנו יודעים שככה זה עובד. ככה זה תמיד עובד, ואתם יודעים את זה. זה תמיד עובד ככה. כשאנחנו שותקים, זאת התוצאה. תעשו רעש כי אנחנו כאן, סטודנטים יקרים, תצטרפו עוד פעם למי שמגיע עכשיו. אתם מוזמנים להצטרף אלינו, גם אתן בנות, כולכם מוזמנים להצטרף. אנחנו נמצאים פה בחזית החיטה, אנחנו פה עם השלט, אומרים, כאן לא ילמדו תומכי טרור. אפילו לא חשוב לא לפוליטיקה, לא לימין ולא לכבוד. כאן לא ילמדו תומכי טרור באוניברסיטת בר אילן. חברים, אנחנו כאן בבר אילן, יש כאן סטודנטית תומכת טרור שנמצאת כאן בקמפוס, סטודנטית שכותבת פוסטים, אלוהים מרחם על השהידים, אני מוכירה את ג'נין, את מוכירה את ג'נין, את מוכירה את ג'נין, את לא מתביישת? חברים, תשתפו את הלייב הזה באוניברסיטה, סתכלו איפה אנחנו נמצאים בכניסה, כי האוניברסיטה הפחדנית הזאת לא מוכנה שנפגין בתוך הקמפוס. אנחנו ציונים שרוצים לשמור פה על הסטודנטים ולא מוכנים לאפשר שסטודנטית תומכת טרור תלמד פה כאילו כלום, ואומרו לה לא, זה רק פוסטים. מה זה רק פוסטים? היא תיקח והיא תרצח, היא תיקח סכין והיא תרצח. אין ספק בנושא הזה. לא עוצרת רק כאן בבר אילן. היה אירוע לא מזמן, גם של סטודנט בבצלאל תומך טרור שהורחק מירושלים ל-15 יום. רק תנחשו עם מה היה קורה אם זה היה סטודנט שתומך ביגאל עמיר וברוך גולדשטיין. לא קל לנחש מה הייתה התוצאה. אוניברסיטה פחדנית שמעדיפה דו קיום מזויף שהם המציאו. דו-קיום לא מתקיים כשצד אחד רוצה לרצוח אותך, זה לא דו-קיום. דו-קיום זה כל מי שתומך טרור, מעיפים אותם, הבנתם? מי שתומך בטרור, מעיפים אותם. סטודנטית תומכת טרור יכולה לשבת בכלא, שמה יכולה להיות, בכלא, ושמה עם החברים שלה מג'נין, ועם מי שהיא רוצה יכולה ללמוד שם, אבל היא לא תלמד באוניברסיטה, יכולה לקחת סכין ולדקור פה סטודנטים. נראה לכם הגיוני שהיא תלמד באוניברסיטה? נראה לכם סביר? הייתה בעיה פה במעונות הקרובים, הייתה בעיה אפילו להניף דגל ישראל במעונות, היינו צריכים להזדעק וללכת לשם. בושה וחרפה. חברים, מה קורה לבר אילן? מה קורה בבר אילן? תגידו לי, מה קורה? צריכים במקום שהנהלת האוניברסיטה, חברים, במקום שהנהלת האוניברסיטה תצטרף אלינו להפגנה ויזרקו מפה את ביאן מסראווה, תומכת המחבלים, שכותבת אני מוכירה את ג'נין ואת הקורבן של ג'נין. את מי את מוכירה? את מוכירה מחבלים שרצחו חמישה אזרחים ישראלים בבני ברק, כולל השוטר הגיבור אמיר חורי. איזה דו-קיום, איזה נעליים, תעיפו אותם מפה, תזרקו אותם מפה ישר לכלא, ישר למעצר, אין לה מה לחפש פה בכלל. אל תסתכלו על הדבר הזה, סטודנטים יקרים. בואו למחות ביחד איתנו. בושה! בושה! בושה!
השתיקה הזאת גורמת לסטודנטים לפחד, סטודנטים פה חיים. השתיקה הזו נגד הטרור היא לא רק עניין, השתיקה הזו, רק אני אגיד, היא לא רק עניין של יהודים ערבים. אבל אם אנחנו כבר 300 צופים, כל אחד לוקח שלט, כאן לא ילמדו תומכי טרור, חלאות, אנשים שכותבים, אנשים שכותבים, מהללים את השהידים. כואב לנו על הקורבנות שנהרגו בג'נין, מה זה הדבר הזה? זה באוניברסיטה ברמת גן, פה ליד גבעת שמואל, באמצע במרכז הארץ. ביזיון, זה לא דו-קיום, זה לא דו-קיום, זה אלימות, זה הסתה, תזרקו אותה מפה, קחו אותה, תעיפו אותה מפה, ישירות למעצר, ישירות למעצר, שם היא צריכה להיות, חברים. 320 צופים יש לנו פה, ואנחנו כבר... ברחוב מתקרבים ל-100 מפגינים, סטודנטים שמתעוררים. איזה דו-קיום, איזה דו-קיום יכול להיות שיש סטודנטית שכותבת אללה ירחם על השהידים שלנו. על מה? על איזה שהידים את מדברת? איזה שהידים? אלה רוצחים מתועבים, חלאות המין האנושי, חלאות המין האנושי, זה מה שהם. את תומכת בהם, את לא מתביישת? לא! אתם מוכנים ללמוד עם אנשים שמעללים רוצחים? לזרוק אותה מפה, לזרוק אותה, להעיף אותה מפה, להעיף אותה מפה, להעיף אותה מפה, כמו שהיא לקחת אותה מפה, כמו שהיא לקחת אותה מפה, ישר למשטרה, כמו שצריך לטפל בכל תומך טרור, בכל תומך טרור. נו להיכנס! שי! נו להיכנס! נו להיכנס! נו להיכנס! נו להיכנס! תגיד את זה, תגיד כל הדתיים לרוחו, תגיד. יש לי שאלה. דבר, שי, דבר. יש לי שאלה. אם היה פה סטודנט שהיה תומך ביגאל עמיר או בברוך גולדשטיין, נראה לכם שהיו משאירים אותו או שהיו אומרים שזה רק ברשת, ביזיון. היו מעיפים אותו תוך דקה! תוך דקה היו מעיפים אותו! תוך דקה זורקים אותו! תוך שנייה! ביזיון! תירוצים עלובים! תירוצים של סמרטוטים! יכולה להשלים את התואר במנהל עסקים בכלא ליד הרבה מחבלים כמוה. תשלימי את התואר במנהל עסקים בכלא, חלאת המין האנושי, נבלה סרוחה שכותבת על מחבלים רוצחים שהם שהידים, את לא מתביישת? תשלימי את התואר שלך שתשלים בכלא, שם זה המקום שלה. תשלימי את התואר שלך בכלא. תראו כמה סטודנטים יש פה, סטודנטים שמתעוררים, אין פה מקום לתומכי טרור, כאן לא לומדים. אז מה הם עושים מהאוניברסיטה הפחדנית הזאת? אוניברסיטה רופסת, מתחלפים פה לערבים, הלו, הלו! הוא רצח בעצמו ערבי נוצרי המחבל הזה. למי אתם מתחלפים? אתם מתחלפים לתומכי טרור? אתם לא מתביישים? אתם מתביישים? אין לכם בושה? אתם מתחלפים? די להסתה! מתחלפים פה לתומכי טרור? למי אתם מתחלפים פה? תתביישו לכם! למי אתם מתחלפים? תפסיקו להתחלף כבר לתומכי טרור. למי כל החנופה הזאת? ממי נזרים? רוצים להביא לפה מאות סטודנטים ערבים? אז רוצים לאפשר להם להתנהל כמו שהם רוצים? אז אין פה שום דבר, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, כל אחד אומר מה שהוא רוצה. הם סטודנט יהודי בפקולטה למשפטים, איפה שיגאל עמיר הרוצח עם אח שמו וזכרו למד, היו מעיפים אותו תוך דקה אם הוא היה כותב פוסט בעד יגאל עמיר. אז מה קרה? למה נראה לכם שזה יכול להיות הדבר הזה? בושה וחרפה, סטודנטים צריכים לפחד? למה סטודנטים צריכים לפחד? סטודנטים צריכים ללכת פה, היא תבוא, תדקור את אחד מחבריה לכיתה, החלאה הזאת, המגילה הזאת שכותבת פוסטים בעד מחבלים, תתביישי לך, חלאת המין האנושי, זה מה שאת, עופי מפה, אין לך מה לעשות פה. הסטודנטים יגיעו ליד מבנה ההנהלה ויחשפו את המחדל, שיחשפו את הכישלון לטפל ותומכת... בושה! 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 בושה!
זה חופש האקדמיה, כך נראה חופש האקדמיה. תסתכלו מאחוריי, לא נותנים לנו להיכנס. למה הפחדנים האלה לא נותנים להיכנס? אנחנו מסיתים, אנחנו אלימים, אנחנו ציונים גאים, יהודים גאים שרוצים לשמור על חבריהם לכיתה. נראה לכם הגיוני שסטודנטים ילמדו פה ויסיתו לטרור? שילמדו בעזה, שילמדו בשכם, שילמדו בג'נין, שילמדו בחברון. פה אתם לא תלמדו, תומכי טרור, אפסים עלובים. לומדים על חשבון משלם המיסים. סטודנטית שכותבת בלי בושה. אלוהים ירחם על השהידים, היא כותבת. אלוהים ירחם על השהידים. זה מה שהיא כותבת. על מי הוא ירחם? על מה אלוהים ירחם? על איזה שהידים הוא ירחם? את לומדת פה בבר אילן? תשלחו חברים, כל מי שבלייב הזה, 280 איש, כל אחד חותם על העצומה הזאת. כל אחד חותם על העצומה הזאת. מעיפים מפה את תומכת הטרור. תומכת את הטרור העלובה הזאת, האפסית הזאת. חלאת המין האנושי שתומכת במחבלים. יש פה 50 סטודנטים שסדרו להם את הפה, לא נותנים להם להתבטא, לא נותנים להם למחות על זה שהם פשוט פוחדים על חייהם. תכף גם דגל ישראל יגידו שאסור להניף. כבר היה. בושה וחרפה. עד היום, להעיף את כל הזבל מפה. כל מי שתומך בטרור, לעוף הביתה. פה אתם לא תלמדו. אסור לנו לקיים את ההפגנה במדינת ישראל, במדינה דמוקרטית. חוק יסוד כל אדם וחירותו שמאשר לנו את חופש הביטוי כזכות משתמעת. אוניברסיטת בר אילן, שהיא מוסד מדיני, למה? ממה הם מפחדים? ביזיון, רוצים שקט. אתם רוצים שקט? מה המחיר של השקט הזה? המחיר של השקט הזה יהיה שהיא תדקור. ארנסט, יש לך בכיתה גם תומכי טרור? לא שיהיה. ארנסט שומר על הכיתה שלו. אני משתדל למנוע לזהות ולמנוע כל שיח שהוא מסית, הן מצד ערבים, הן מצד יהודים. אוי, תוריד את המשקפיים, שכולם יראו אותך, יש לך מלא צופים, תראו איזה איש יקר, ארנסט היקר שלנו מפקולטה למשפטים, מהתא שלנו בבר אילן, איש צדיק שנלחם פה על הקמפוס. למה שסטודנטים במנהל עסקים ילמדו ויפחדו ויסתכלו כל הזמן אחורה מהגב עם החלאה הזאת, המגילה הזאת, ביאן מסראווה, גועל נפש הזאת של המין האנושי שתומכת בטרור שהיא תדקור אותם? בושה וחרפה. חשוב לי להגיד לכם, די לאדישות! אם אתם מרגישים מאוימים בקמפוס ועם התבטאויות נגד מדינת ישראל, נגד האנשים, נגד האזרחים, חברים, אנחנו על מלא צופים, להמשיך לרכזים של אם תרצו בכל קמפוס, אנחנו נעשה הכל כדי לשמור על קמפוס נקי מטרור ונגד פשע. תחי מדינת ישראל! אין פה שום סטודנט, תמשיך. תוריד את הזה, תמשיך. מה היא כתבה בפייסבוק, החלאה הזאת? מה היא כתבה? היא כתבה, אללה ירחם עליהם, היא כותבת. למה את כותבת? על מה הוא צריך לרחם? ושאלוהים ישלם את שכרם של החיילים. אלוהים ישלם את שכרם. בושה וחרפה. היא אומרת שאלוהים ינקום בחיילים שמגינים גם עליה. תתביישי לך, היא גרה פה בגבעת שמואל, היא הייתה גרה במעונות שנה שעברה, עכשיו היא גרה בגבעת שמואל, תומכת הטרור הזאת. היא מקבלת מלגות מטעם האוניברסיטה. יכולה לקבל מלגה בכלא, מלגה ישירות לכלא, לממן לה את ההסעה לתוך הכלא. ישירות, לממן לה את הכלא, את ההסעה לכלא, בלי שום בעיה, בושה וחרפה, בוא. חבורת פחדנים, למה אתם מפחדים? למה? תראו, אנחנו מבחוץ, תסתכלו, אנחנו לא בפנים. אנחנו לא בפנים, לא נותנים לנו להיכנס, אבל היא יכולה להיכנס לקמפוס. היא כותבת בעד שהידים והיא יכולה להיכנס. נראה לכם הגיוני, היא תומכת בטרור והיא יכולה להיכנס לקמפוס, היא לומדת מנהל עסקים, ואנחנו, אני גם סטודנט בבר אילן, לא נותנים לנו להיכנס ולהפגין בפנים, ביזיון, בושה וחרפה, בושה, בושה. בושה וחרפה, והנה אתם עכשיו צריכים לבוא ולהילחם על כך שלא ילמדו תומכי טרור באוניברסיטה. אבל אנחנו לא ניתן לדבר הזה לקרות, אתם לא תיתנו לדבר הזה לקרות, כי הדבר הזה, עוד פעם, הוא בנפשנו. הסתה לטרור עלולה להגיע לידי, תראו כמה אנשים יש כאן, תראו. תראו כמה אנשים הגיעו, אנשים שמתעוררים ולא רוצים ללמוד עם תומכי טרור. אנשים שיבואו וידקרו אותך בגב. בלי שתשים לב. והאוניברסיטה שותקת ומפחדת ולא עושה כלום. ממה הם מפחדים? תגידו לי, ממי וממה הם מפחדים? הם צריכים לפחד מתומכי הטרור ולסלק אותם מפה, ולא לקשקש ולא לבלבל בשכל ולהגיד שזה רק נכתב ברשתות. מה זה רק נכתב ברשתות? כל ההסתה שהייתה
עכשיו סביב שומר החומות, משנה שעברה, אין מקום לתומכי טרור בקמפוס, אין. מי שתומך בטרור צריך לעוף מהאוניברסיטה. מי שכותב פוסטים בעד מחבלים, שיעוף מפה. שיעוף מפה. לסלק אותם מיד, אין להם מה לחפש פה. מי שתומך בטרור, צריך לעוף מפה. מי שתומך בטרור, שיעוף מפה. שהוא ירגיש, שהם ירגישו שאין להם מה לחפש פה. לא שהיהודים יפחדו. שלא היהודים מפחדו, בושה וחרפה, בושה, בושה, יהודים צריכים לפחד, באמצע גבעת שמואל, יהודים צריכים לפחד, למה, מה קרה, למה יש פה תומכי טרור, למה אנשים פה כותבים פוסטים בעד מחבלים, ביזיון, ביזיון, לא אמור להיות, לא יכול לקרות, צריך לסלק, כל תומכי הטרור מהקמפוס, כל תומכי הטרור, למה הם לא עונים? למה הם לא עונים? מה כואב להם? קיבלו 1,000 מיילים. 1,000 מיילים כבר קיבלו. פחדנים. ממה הם מפחדים וממי הם מפחדים? ממי בדיוק הם מפחדים? תומך טרור צריך לעוף מכאן. אין לו מה לחפש כאן. מי שכותב פוסטים בעד מחבלים, שיעוף מפה. שלך ללמוד בעזה או בג'נין או בחברון. פה הוא לא יכול ללמוד. מי שכותב פוסטים בעד מחבלים, אין לו מה לחפש פה. נקודה. נקודה. אין לו מה לחפש. ענת. תעשי חיפוש בגוגל, סטודנט, סטודנטית בר אילן, אתר סרוגים, תמצאי את האייטם שלנו. כאן בבר אילן לא ילמדו סטודנטים שתומכים בטרור. בושה וחרפה, בושה וחרפה, בושה וחרפה. ביזיון, תקשיבו מה שהוא אומר. אה, זיו מאור? אה, אני מכיר אותו. לקחתי את עצמי, הגעתי לשער, המתנתי 40-50 דקות כמו כל התושבים שבאו מבחור כדי לשבת בחושך. לא דבר חדש, יהודים ישבו בחושך בחדרים נעולים מפחד מפני גויים שהרצחו אותם כבר אלפי שנים. חזק וזה קורה כאן עכשיו. אני לא לילה לילה. אה? וזה קורה מאותה סיבה שבגללה אתם מחוץ לגדר. מעגלים. בגלל שאנשים שלא מסוגלים להבחין בין הסיבה שנשמע מחבלים פלסטינים חופשי לבין איזה פעולה מטרור. הוא לא רצה עדיין, שואלת אותו. ארנסט, זו פעם אחרונה שאתה לוקח מגפון. אנשים שחושבים שלגיטימי למותר. ארנסט, למה לא לקחת את המגפון? אישן, לא יודע עברית, יש לי מבחן. ארנסט, תותח, חברים, תותח, תותח. ראש התא שלנו בבר אילן, תותח. עושה עבודת קודש, תסתכלו. בושה וחרפה. בושה וחרפה, ביזיון. היא יכולה לבוא ולדקור את חבריה לכיתה. נראה לכם הגיוני שהיא תישאר ללמוד פה? קחו אותה למשטרה. איך ליברמן אמר על החרדים? בלי בושה הוא אמר עם המריצה. קחו את הניידת, קחו את הניידת. תזמינו ניידת לאוניברסיטה להכניס אותם. בדיוק, בדיוק. רוצים להתחנף לתורמים, רוצים להתחנף לאוניברסיטאות בעולם. בושה וחרפה, ביזיון שאין כדוגמתו, ביזיון שאין כדוגמתו. סטודנט שתומך בטרור, שילמד בעזה, יש שם מקום להרבה אנשים באוניברסיטה הזאת, בעזה. יש הרבה מקום שם, הרבה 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 מקום יש שם, חברים. למי שאתם רוצים יש שם. לכל מחבל יש שם מקום, הוא יכול ללמוד שם, אין שום בעיה, תלמד שם, לך תלמד שם אם אתה תומך בטרור, אתה לא תלמד. באוניברסיטה, במימון של מדינת ישראל. וכל תומך בטרור צריך לעוף מכאן. כל תומך בטרור צריך לעוף מהקמפוס הזה. להיזרק מפה, להיזרק מפה. כמו שהוא, לקחת אותו ישירות למשטרה. ישירות למשטרה. יש משטרה במדינה, יש פה הבטחה, והבטחה הייתה צריכה. באותו רגע שהחלאה הזאת, ביאן מסרווה, כותבת פוסטים בעד מחבלים, המשטרה הייתה צריכה לעשות את העבודה שלה ולזרוק אותה מפה, ישירות למעצר. אבל האוניברסיטה פה לא עושה את התפקיד שלה. אוניברסיטה שפוחדת, אוניברסיטה פחדנית, אוניברסיטה שמתרפסת, אוניברסיטה שרוצה להתחנף. ומנסה להציג פה מצג שקר של דו-קיום. דו-קיום זה ששני הצדדים מכבדים אחד את השני, ולא כאשר צד אחד קורא לרצוח את הצד השני. והתוצאה היא שיש סטודנטית שכותבת דברים כאלה מחליאים. דברים מחליאים היא כותבת, בושה וחרפה. בושה וחרפה. אין לך מה לחפש פה, תעופו מפה. תעופו מפה.
את לא תלמדי פה, את יכולה ללמוד בעזה, או בג'נין, או בשכם, או ביריחו. שם יש מקום בשבילך. למי שאת רוצה, תלמדי שם בכיף, באהבה, אבל פה את לא תלמדי. חברים, כל אחד לשתף, כל אחד משתף. למה אין לי פה 1,000 צופים? אם כל אחד פה דופק עכשיו 30 שיתופים, אז יהיה פה 1,000 שיתופים. 1,000 שיתופים יהיה כאן. אבל אתם צריכים לשתף, אתה מבין? אתם צריכים לשתף. כל אחד משתף. אני רוצה להסביר לכם מה קורה. שבוע הבא, יום הנכבה, יום השקר, יום הנכבה חרטה, בכל הקמפוסים. בכל הקמפוסים, באוניברסיטת תל אביב. כן, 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 נכון, נקודה טובה. זרקו מפה את דוקטור מרדכי קדר, כי הם טוענים שהוא הסית. על יגאל עמיר אסור לכתוב, על מחבלים מותר לכתוב. אני אומר, על זה ועל זה אסור לכתוב. אבל מה זה הדבר הזה? שוב אני אומר לכם, תחשבו. היה פה מרצה שכתב פוסט כביכול שקשור ליגאל עמיר, מיד זרקו אותו מפה, אבל שיש... מחבלת, תומכת טרור, לא מחבלת, תומכת טרור שכותבת פוסט במעללת שהידים. למה לא מעיפים אותם פה? למי אתם מתחלפים? אין לכם בושה. אסור לקיים הפגנה באוניברסיטה. אבל נותנים להם פה לעשות סעודות רמדאן במעונות ועניינים, ולנו אסור להפגין בתוך הקמפוס. בושה וחרפה. כל אחד פה נותן שיתופים, מכת שיתופים, כל אחד, 100 שיתופים אני רוצה עכשיו. כל אחד ללחוץ על כפתור השיתוף, מעיפים מפה מרצים, בגלל שהם מביאים תמיכה ברוצח יהודי, אבל שיש פה סטודנטית שמביאה תמיכה ברוצח ערבי, זורקים אותה מפה, בושה וחרפה. נשמע לכם הגיוני הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? פאק דם. איבדו פה את השפיות באוניברסיטה הזאת. אנחנו ישראל פה, שלום. ברוכים הבאים לישראל. Welcome. כאן תומכי טרור לא יכולים ללמוד. אומרים לנו שאנחנו מליטים את הרוחות. ככה אמרו לנו, אתם מאמינים? אנחנו מליטים את הרוחות. אסור להניף דגלי ישראל באוניברסיטה. אחרי זה מתאפסים. כל דבר אומרים, כל דבר זה מפריע להם. כל דבר שמריח מטיפה. כל דבר שמריח טיפה מגאווה יהודית, ישר זה מפריע להם. ביזיון שאין כדוגמתו. תראו כמה סטודנטים זה אותו. באו לפה מאות סטודנטים, תסתכלו, תראו את השלט. אין מקום לתומכי טרור בקמפוס, תסתכלו. את השלטים. אין מקום לתומכי טרור. בקמפוס הזה. אסור לתת להם ללמוד פה. ביזיון, למה לומדים כאן? כל ערבי יכול ללמוד כאן, אבל מי שתומך בטרור, שערי הקמפוס הזה פתוחים לכולם, לכל מי שרוצה הוא יכול לבוא ללמוד כאן, אבל מי שתומך בטרור, זורקים אותו מפה. משטרת ישראל צריכה לבצע את תפקידה, הנהלת האוניברסיטה צריכה לבצע את התפקיד שלה, אתם צריכים להגן על האנשים שלומדים כאן, לשמור עליהם, ולא להתבזות פה, ולא להתבייש, ולא לבזות אותנו, ולא לבייש את העם היהודי. כל ערבי, כל יהודי, כל נוצרי, כל מי שרוצה יכול לבוא ללמוד במוסדות האקדמיה הישראלים. אבל, תומך טרור לא יכול ללמוד כאן, ואדון אפרים, להליט את הרוחות, אין פה שום הלטת רוחות. אנחנו מפגינים ודורשים שלא יהיו תומכי טרור בקמפוס הזה. אוניברסיטת בר אילן, מרחק הליכה מגבעת שמואל, פה זה כבר גבעת שמואל, פתח תקווה, רמת גן, גבעתיים. המחבלת הזאת יכולה לצאת מהכיתה ולתקוף אנשים. אנחנו לא נגד ערבים, אנחנו נגד תומכי טרור. מי שתומך בטרור, אין לו מה לחפש כאן. יכול למצוא מקום אחר. שנלך ללמוד במקום אחר. לכן, שזה יהיה מאוד מאוד ברור. רק מי שלא מסית יכול ללמוד כאן. מי שמסית
מי שתומך בטרור, שיעוף מפה, שיקח את עצמו ויעבור ללמוד בג'נין או בשכם או בכל מקום אחר. כאן לא יכולים ללמוד תומכי טרור. קוראים לה ביאן מסראו על הסטודנטית, היא לומדת מנהל עסקים, והאוניברסיטה שותקת, לא עושה כלום. אוניברסיטה פחדנית, שמעדיפה שקט. לא ענו לנו עד עכשיו, למה לא עניתם? למה לא עניתם? למה אתם מפחדים? ממי וממה אתם מפחדים? ממי וממה אתם מפחדים? אין לכם בושה, אין לכם בושה. ארנס, כולם לבוא לפה ונעשה תמונה גדולה פה. וכל סטודנט וסטודנטית שיצאו... ביזיון, ביזיון. רבות, יגידו שאנחנו נגד ערבים, אנחנו נגד ערבים, יש לנו פעילים ערבים, מוסלמים, נוצרים, אנחנו בגאווה, ביחד עם כולם, אוהבים את כולם, את כל הישראלים אנחנו אוהבים, אבל לתומכי טרור אין מקום בקמפוס. שי, שי, תקרב, שי, תגיד לכולם לבוא לפה ונעשה לכם תמונה גדולה. אנחנו דורשים תשובות, תומכי טרור, אין מקום בקמפוס. מה קורה עם אותה תומכת טרור? הבאנו לפה שלטים, ואנחנו אומרים בצורה ברורה, אין מקום לתומכי טרור בקמפוס. אין מקום ללמוד. שוב אני אומר, יש אוניברסיטת אנג'אח בשכם, בחברון יש מספיק מקום, בג'נין יש מקום, ליד השהידים שואבת, אבל פה אתם לא תלמדו. תומך טרור לא ילמד כאן, תומך טרור לא ילמד כאן, חברים, אין לו מה לחפש באוניברסיטה. מודיעים לו מראש, אל תבוא, אם אתה כותב פוסטים בעד מחבלים, אין לך מה לבוא לפה. אין לך מה לבוא לפה. אין לך מה לבוא לפה. אין לך מה לעשות פה. אם אתה תומך במחבלים, אל תבוא לאוניברסיטת בר אילן. שמעתם? שזה יהיה ברור. תשתפו את הלייב הזה. אמירה ברורה, אמירה חזקה. אומרים לכולם, סטודנטים תומכי טרור לא יכולים ללמוד בקמפוס. חברים, אני רוצה כל אחד 10 שיתופים, כל אחד תנו שיתופים, חברים, תפציצו בשיתופים, חברים, תפציצו, תפציצו בשיתופים, חברים, תראו כמה אנשים יש כאן, תראו כמה אנשים יש כאן, תסתכלו, מאות סטודנטים הגיעו לומר במפורש, אין מקום לתומכי טרור בקמפוס, אמירה כל כך פשוטה, כל כך ברורה, אמירה פשוטה וברורה. למה הם לא רצו שזה יהיה בקמפוס? שאלו לנו, למה הם לא רצו שזה יהיה בקמפוס? למה לא רציתם שזה יהיה בקמפוס? פחדנים, למה לא רציתם שזה יהיה בקמפוס? למה לא רציתם שזה יהיה בקמפוס? למה הוא פה? למה הוא פה? מישהו יכול להסביר לי? למה הוא פה? למה הוא פה? תסבירו לי. מה הוא עושה פה? מה הוא עושה פה? מה הוא עושה פה? מה הוא עושה פה? תומך טרור. אין לו מה לחפש כאן. אין לו מה לחפש כאן. אני שוב פעם אומר, תומך טרור, אין מה לחפש כאן. תומכי טרור לא יכולים ללמוד כאן. לא יכולים. יש מקומות אחרים שיקבלו אותם באהבה. אין שום בעיה. אבל לא פה, לא פה, לא פה. תומכי טרור לא לומדים באוניברסיטה. אני מבקש מכולכם לשתף, חברים. תנו בוסט של שיתופים. תעזרו לנו, חברים. אנחנו עכשיו על 250. כל אחד נותן. תלחצו על כפתור אשר 10 פעמים כל אחד. 250 כפול 10 זה 2,500. אנחנו יכולים להגיע ל-2,500 שיתופים. ערבים מרגישים כאן מאוד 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 בנוח ובצדק. כל אזרח ישראלי מרגיש רצוי בקמפוס, מרגיש שעות בקמפוס, מרגיש שעות בקמפוס. אין לנו שום בעיה עם אף מגזר ועם אף דת. יש לנו בעיה עם כל תומך טרור באשר הוא. כל תומך טרור לא יכול ללמוד כאן. תומך טרור לא יכול ללמוד כאן. אמרו לו שעשו לה ברור, עשו לה שיחה, יכולים לעשות לה שיחה אחת. שלום גברת, אופי הביתה. זה השיחה שיכולים לעשות לה. אלן, מה נשמע? הביתה. זאת השיחה היחידה שיכולים לעשות לה. ובלי חנופה ובלי ליקוקים ובלי שום דבר. אבל כן. בושה וחרפה. מחוץ ללימודים. תומכי טרור. מחוץ ללימודים. תומכי טרור. מחוץ ללימודים. תומכי טרור. תראו כמה אנשים יש כאן. תראו כמה אנשים יש כאן. כולם באו להפגין. כולם באו להפגין. לא מוכנים. לא מוכנים.
למה צריך, למה צריך ללכת עם הראש למטה? מי שתומך בטרור, יש שם הרבה מקום, יש שם הרבה מקום למי שרוצה, אבל כאן באוניברסיטה במימון של משלם המיסים הישראלי, באוניברסיטה הציבורית, לא ילמד תומכי טרור, לא ילמדו כאן תומכי טרור. זה לא דו-קיום, זה לא דו-קיום, חברים. דו-קיום זה לא שתומכים בטרור. מי שתומך בטרור, שלא ילמד כאן, נקודה. תומכי טרור, שלא ילמדו כאן. נקודה. מי שתומך בטרור, הביתה, הביתה. מי שתומך בטרור, צריך לקבל מהאוניברסיטה מכתב, ובמכתב כתוב, שלום אדוני, להתראות. מאוד פשוט. מי שתומך בטרור צריך לקבל מכתב, שלום אדוני, שלום גבירתי, את תומכת בטרור, הביתה להתראות. תמשיך ללמוד, אנחנו מזמינים אותך להמשיך את הלימודים באוניברסיטה, בעזה, ויכולים גם לשלוח לה מכתב המלצה. חברים, בואו נהיה מאוד ברורים, מי שתומך בטרור יכול לקבל מכתב. ובמכתב כתוב, שי, מי שתומך בטרור יכול לקבל מכתב מהאוניברסיטה המלצה, ללמוד בעזה, ללמוד בשכם, אין שום בעיה. מי שתומך בטרור ובעד רצח ישראלים שלא יבואו לקחת מכספי המיסים שלנו וללמוד במוסדות שלנו. נכין לו המלצה לשכם. יש המלצה, יכול לקחת את השבן שלו ולעוף לביר זית או לעזה, ללכת ללמוד שמה. בדיוק. אם הוא תומך ברצח של יהודים שלא ילמד פה, שלא ילך פה לקחת את הכסף שלנו, של עם ישראל, לקחת את כספי המיסים שלנו. אנחנו נחתום להם על מכתבי המלצה לעזה. אנחנו נרצח, אנחנו נחתום להם, שלחו ללמוד בביר זית. נעשה להם עצומה, נחתום. זו בושה וחרפה שהאוניברסיטה. ענה על גילה הצטיינות ותמחה בטרור. ביזיון. ביזיון, בושה וחרפה שלא יגידו לנו ושלא יספרו סיפורים. לא ברשתות החברתיות ולא מחוץ לקמפוס. מי שתומך בטרור באוניברסיטה הישראלית צריך לקחת אותו על טיל ולהעיף אותו. ישר לתחנת המשטרה הקרובה. ולהעיף אותו, והמשטרה גם צריכה להיות מעורבת בעניין. שלום ולהתראות. ופשוט לעצור את הבן אדם הזה. גם אותה וגם כל שאר סטודנטים תומכי הטרור. פשוט בושה וחרפה, ואני מבקש שתשתפו את הסרטון הזה, זה חשוב. חברים, בשביל שי היקר שלנו. תשתפו בשבילי, בשביל הסטודנטים שעומדים. ראש אגף הפעילים שלנו. לשתף בכל הכוח. יאללה, ארנסט. כן, זהו, תעשה... חברים, אנחנו נשאיר עכשיו את ההמנון. נשאיר את ההמנון. שי, תעשה את ההמנון, זהו, צריך לסיים. צריך לסיים. אבל אנחנו אומרים, חברים, בצורה הכי פשוטה, חברים, מי שתומך בטרור צריך לעוף מהקמפוס. תחשבו, אני רוצה שתסתכלו, תראו. יבוא לפה תומך טרור, תסתכלו. פה יש ניצליה, פה יש שווארמה, הבן אדם הזה יכול לבוא לכאן, לקחת סכין, לדקור, אין לו שום בעיה לעשות את זה. אין להם שום בעיה לעשות את זה, הם יכולים לבוא ולדקור. אז אם הם תומכי טרור, הם לא יכולים ללמוד בקמפוס. לא יכולים, נקודה, פשוט לא יכולים. שי! יאללה, סיימנו את השיחה. אחרי זה נעשה את השיחה, תודה, תודה רבה. שי! חברים, שי! חברים, אנחנו עכשיו נשיר את ההמנון, תודה רבה, וסיימנו. כל עוד בלבב נעימה נפש יהודי. אנחנו נשאיר עכשיו את ההמנון. שי, נמשיך את השיחה אחר כך. או אף פעם. כי זה הדבר אולי באמת החשוב ביותר בסופו של דבר, התמיכה במדינת ישראל. אנחנו יהודים גאים, אנחנו לא מתביישים מאף אחד, ולא מורידים את הראש מאף אחד. למה שנוריד את הראש? מה יש לנו? רק מדינה אחת יש לנו. אז אנחנו נוריד את הראש, בשביל מה? ועוד שירת ההמנון. זה כבר אין בעברית, דרך אגב, באוניברסיטה העברית בסוף הטקסים. ולכו תדעו מה יהיה פה בבר אילן, אם גם פה יתחילו לעשות את זה. ביזיון שם כדוגמתו.
להוציא את כולם מהאדישות, מהאדישות הזאת. עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בשנות אלפיים, שלא ילמדו כאן להיות עם חופשי בארצנו. כל פעם יש יותר, פעם קודמת היינו 20, היום אנחנו 50, פעם הבאה נהיה 100. להיות עם חופשי בארצנו. תודה רבה חברים. עכשיו כל מי שהיה בלייב הזה עכשיו, כל מי שהיה בלייב הזה, מסיימים את השידור, נכנסים לקישור, הקישור מוצמד, ממשיכים בלחץ, זה המילים הראשונות, אתם נכנסים לקישור ולוחצים, עכשיו אתם לוחצים על העצומה וחותמים ועוזרים לנו לסלק מפה את תומכת המחבלים, מהללת השהידים ביאן מסרווה, שלומדת פה מנהל עסקים, היא לא יכולה ללמוד כאן, אז אתם עכשיו מסיימים את השידור ביחד איתי, תודה רבה על מי שהיה איתי, אתם לוקחים את האצבע, לוחצים על הכפתור של העצומה שצירפנו לכם כאן בתגובה וחותמים על המכתב להנהלת אוניברסיטת בר אילן לסלק מפה את תומכת הטרור. תודה רבה לכם, אוהב אתכם, תודה.